ואנחנו חוזרים למחצית השנייה של המפגש הזה במסגרת רבע גמר גביע המדינה בין רחובות לראשון לציון. כזכור, הפועל ראשון לציון מוליכה 16-8 במשחק, ומיד היא גם תחדש אותו ונתחיל במחצית השנייה. זהו רוזנטל, רותם בר שנכנס במקומו של, אוקיי, והנה יש לנו כאן שער של הפועל ראשון לציון. רותם בר כובש ומעלה את הפועל ראשון לציון ל-17-8. רותם בר שמחליף את יובל גררה ששיחק במהלך המחצית הראשונה, בתוך פחות מחצי דקה כובש. עכשיו התקפה של רחובות, טסקוביץ', ויינפלד, יש כאן עבירה של רנטו ווגריניץ על דרשקומר וליאביץ', חפש את השער, עוד עבירה עליו. סעת היה מעביר את זה לטסקוביץ', הגנה פשוט נהדרת של הפועל ראשון לציון שלא לא נותנת לאף אחד משחקני רחובות לפרוץ אותה. טסקוביץ', מרוב תסכול, פשוט מנסה לזרוק מרחוק ומפספס את המסגרת. התקפה עכשיו של הפועל ראשון לציון, ווגריניץ', איזו מסירה שמאלה לסשה, אבל יש כאן איבוד כדור. בינתיים שתי דקות למספר 3, מור אבנאים, נירוני רחובות.
ניסיון הזה של שרון שלם לא הצליח, ורחובות תנסה למצוא את הפרצה בהגנה של ראשון לציון בדרך אחרת. עכשיו טסקוביץ', עוד עצירה, שי נתן שנכנס במחצית הזו, בינתיים עושה עבודה מצוינת, נכנס מקומו של דניאל שקלים, ועושה עבודה טובה ביחד עם הרשקוביץ' בהגנה. עכשיו מרווליאביץ' זורק על ההגנה של הפועל ראשון, ומצליח לכבוש 17-9 לראשון. וראשון מיד מחזירה עם שער משלה, 18-9. עוד עצירה נהדרת של שי נתן, לא נותן לדרשקו לזרוק. מחפש את טסקוביץ' שניסה למסור לאסף פאר, אבל עוד עצירה של ההגנה של ראשון. מרווליאביץ' זורק מתשע מטר ונעצר בעבירה, ויש כאן שריקה. לשתי דקות. למספר 11 בהפועל ראשון לציון, שי הרשקוביץ. שתי הקבוצות עם שחקן שדה, אחד פחות. טסקוביץ', אסף פאר, שוב מנסה, אבל המסירה לא מצליחה להגיע אליו. מרווליאביץ' זורק מרחוק ומצליח להכניע את פישלוביץ', 18-10. סמולר כובש, 19-10 לראשון לציון. זריקה מחצי מגרש, השוער של רחובות לא הספיק להגיע בזמן לשער. ושוב, בפעם השלישית במשחק הזה, אני חושב, רחובות נענשת בגלל שהיא ניסתה להכניס שחקן שדה במקום השוער, בזמן שיש לה שחקן אחד בחוץ, בגלל שקיבל עונש של שתי דקות. השיטה הזו ממש לא משתלמת בשביל רחובות. נחשב וביתרון מספרי של שחקן אחד, מחפשת את השער של פישלוביץ', יש כאן נפילה של רנאטו, וטסקוביץ' מנצל את זה ומצליח לכבוש 19-11 לפועל ראשון לציון. פער 8 השערים שנשאר עוד מהמחצית. עדיין ממשיך כאן, וההתקפה הזו של הפועל ראשון לציון. הנה רנאטו. עוצר ומעביר את הכדור לרוזנטל. ענת כדור איטית ובטוחה של הפועל ראשון לציון. לא ממהרת לשום מקום. זהו רותם בר, מוצא את רנאטו, זורק מרחוק, שאולי עוצר אותו. והכדור נשאר של הפועל ראשון. בינתיים השחקן של ראשון שהיה בחוץ בשתי דקות חוזר למשחק. רוזנטל! עושה קרקס להגנה של רחובות ומעלה את הקבוצה שלו ל-20-11. משחק נהדר היום גם של רוזנטל. בעצם כל הקבוצה של הפועל ראשון לציון שהייתה הפייבורית דברו על המשחק הזה ומצליחה לנצל את היתרון האיכותי שלה על רחובות, שמצידה ממשיכה לנסות לחזור למשחק הזה, ויש כאן עבירת תוקף של ויינפלד, שממש לא עוזרת לניסיון הזה לחזור למשחק. הכדור עובר להפועל ראשון. אנחנו קצת יותר משש דקות בתוך המחצית השנייה. רוזנטל, רותם בר. שוב הכדור מגיע לרוזנטל. עבירה עליו.
רנאטו. מסירה לא מדויקת של רנאטו ואיבוד כדור של הפועל ראשון לציון. עכשיו רחובות מנסה לצאת להתקפה מפרצת. טסקוביץ' זורק ומחטיא, אבל יש כאן עבירה על טסקוביץ' ותהיה כאן זריקה משבע מטר. שתי דקות לשי הרשקוביץ', וזאת הפעם השלישית שלו היום, ולכן הוא מורחק עם בכרטיס אדום. טעות של הרשקוביץ', ניסה לעצור את המתפרצת הזאת של רחובות, אבל השאלה אם זה היה משתלם. הוא יעבור עכשיו ליציע אחרי שהוא קיבל את הכרטיס האדום, ודרשקו מרבלייביץ' שנסה להכניע את פישלוביץ' ולצמק את התוצאה. ודרשקו לא מצליח להכניע את פישלוביץ'. הפער נשאר 9 שערים. כדור של ראשון. בינתיים פישלוביץ' יוצא בשביל שדניאל שקלים יוכל להיכנס למשחק, והפועל ראשון לציון תשחק עם 6 שחקני שדה ובלי שוער, בזמן שהיא בשחקן אחד פחות. רוזנטל לסמולר, מנסה להחזיר לרוזנטל, הכדור נשאר של הפועל ראשון לציון אחרי הבלגן הזה ברחבה, ובינתיים עידן מימון קורא לפסק זמן. הפועל ראשון לציון עם יתרון בטוח שכנראה יבטיח לה גם את הניצחון במשחק הזה. נעת כדור אצל הפועל ראשון, והכדור מגיע עכשיו לרנאטו. עבירה של טסקוביץ'. עכשיו רוזנטל. רנאטו זורק מרחוק ומכניע את שאולי. 21-11 לפועל ראשון לציון, פער של 10 שערים. אין מה לעשות, הבדלי הכוחות כאן עושים את שלהם. הפועל ראשון לציון סגרה כבר ממזמן את המשחק הזה, וגם הזריקה הזאת לא נכנסת. פישלוביץ' נועל את השער שלו. זה היה גיל קרמון שניסה להכניע אותו, אבל פישלוביץ' במשחק פשוט ענק היום. לא נותן לרחובות אפילו סיכוי קלוש לחזור למשחק. עכשיו רותם בר, סרט זה לבוגריניץ, ורנאטו, עבירה על רנאטו, תהיה כאן זריקה משבע מטר. Thank you.
עכשיו גל הרשקוביץ חוזר לשער ברחובות, ובוגריניץ מולו מנסה להכניע אותו משבע מטר. הרשקוביץ עם הצירה נהדרת. בוגריניץ לא מחטיא לעתים קרובות זריקות משבע מטר, אבל הרשקוביץ מצליח לעצור עם רגל שמאל. זריקה חזקה מאוד של בוגריניץ שלא מצליחה להכניע אותו. עכשיו טסקוביץ' גבוה מדי, כדור הולך החוצה. בינתיים משיקו אלימלך נכנס למקומו של ניף אישלוביץ' שנתן משחק פשוט ענק היום, שיחק במשך 40 דקות חוץ מזריקה משבע מטר אחת של רחובות, אבל חוץ מזה הוא שיחק לאורך כל 40 הדקות ופשוט נעל את השער, נתן תצוגה אדירה היום. ורותם בר כובש את השער השני שלו במשחק, מקבל את ההזדמנות מעידן מימון ומחזיר בענק. מרווליאביץ' פשוט מעיף את הכדור, לא מחכה לחבריו לקבוצה שיעלו להתקפה, פשוט מבזבז את ההתקפה הזאת. עכשיו ראשון תנסה להניש מהצד השני, הכדור מגיע לרוזנטל, נעצר אצל שאולי. יופי שאולי, הכדור יש על רחובות. עכשיו מרווליאביץ', טסקוביץ' ושרון שלם לא מצליח להכניע את מושיקו אלימלך. הצלה גדולה של מושיקו. בר מנסה למצוא שם את סמולר, כדור פוגע ברגל של אחד משחקני ההגנה של רחובות. איבוד כדור של רנטו ורחובות יוצאת למתפרצת, שרון שלם במתפרצת כובש ומעלה את רחובות ל-12 שערים. הפער הוא עדיין 10 שערים לזכותה של הפועל ראשון לציון. נראה כבר שהפועל ראשון לציון לא כל כך לוקחת את המשחק הזה ברצינות, וכבר די הורידה את הרגל מהגז, אבל עדיין היא שומרת על הפער הגבוה שלה. בוגריניץ מחפש את השער, אבל שאולי עוצר אותו. רחובות עדיין ממשיכה לשחק קצת יותר מהר, לרוץ יותר, לנסות לצמק את הפער הזה. כדור מגיע לאסף פאר, וגם את זה מושיקו עוצר. משחק פשוט ענק של השוערים של הפועל ראשון, שלא נותנים לרחובות לחזור. והמסירה הזו מגיע לרוזנטל. יש כאן שריקה לשתי דקות. לדרשקו מרווליאביץ'. שהולך להתנצל בפני רוזנטל. וכאמור התוצאה עכשיו היא 23-12 לזכותה של הפועל ראשון לציון. זריקה של טסקוביץ' והכדור הזה הולך פנימה, 23-13, ועוד שער מהיר של הפועל ראשון לציון. רחובות פשוט לא לומדת. בפעם הרביעית היום היא עושה את הטעות הזאת, וראשון מענישה. אבישי סמולר עם השער הזה.
טסקוביץ' כמעט ואיבד את הכדור, אבל הכדור נשאר של רחובות. טסקוביץ' אבל יש שם עבירה על קרמון והכדור עדיין של רחובות, טסקוביץ' לפר פיינפלד זורק, נחסם הכדור עובר לפועל ראשון לציון שיוצאת למפרצת, ווגריניץ לא ממהר פועל ראשון לציון תעת את הקצב ותמשיך להניע כדור באיטיות. שוב, הייתה כאן הזדמנות לדניאל שקלים לנסות לפרוץ את ההגנה, אבל הוא מוותר על זה. ממשיך לשחק באיטיות. אין לראשון מה למהר, היא כבר את המשחק הזה די סגרה. רותם בר מחפש את השער השלישי שלו במשחק הזה, אבל שאולי עוצר אותו. שרון שלם לא מצליח להכניע את מושיקו. מושיקו אלימלך עם הצלה שלישית שלו כבר במשחק. ווגריניץ מעניש מהצד השני. 25-13 להפועל ראשון לציון. הפער רק הולך וגדל. 12 שערים, זה פער סי היום. לזכותה של הפועל ראשון לציון. 14 וחצי דקות לסיום. טסקוביץ', עוד עצירה נהדרת של שי נתן שעושה עבודה מעולה היום בהגנה. עכשיו טסקוביץ' לפאר. מרווליאביץ', שוב טסקוביץ'. עבירה. עכשיו דרשקו, ושוב מושיקו מציל, והוא כמעט כובש מכל המגרש. הכדור פוגע בקורה. מושיקו הולך על כל הקופה היום. גם נועל את השער וגם מחפש את השער בצד השני. פלד משמיט את הכדור אבל טסקוביץ' אוסף אותו, מוסר לפאר ויש כאן עבירה על אסף פאר. שוב זהו שי נתן שעוצר את התקפה של הפועל של רחובות. ויינפלד מוסר לטסקוביץ', זורק מ-9 מטר ומכניע את מושיקו. 25-14 להפועל ראשון לציון. עכשיו רנאטו מיד מחזיר עם שער משלו. 26-14. רחובות בפעם המי יודע כמה היום פשוט כובשת ומיד סופגת בחזרה. בלתי אפשרי לחזור ככה למשחק. ועוד איך נגד קבוצה כמו פועל ראשון לציון ועוד בפער כזה גבוה.
זהו יואב למברוזו, מעביר את זה לוויינפלד. שוב למברוזו, מחפש את השער. סוחט כאן עבירה ותהיה זריקה משבע מטר. ויינפלד יהיה זה שיזרוק מול מושיקו. מצליח להכניע את אלי מלך והתוצאה היא 26-15. רנאטו מחפש את שקלים. יש כאן הכשלה בתוך הרחבה, זריקה משבע מטר לזכותה של הפועל ראשון לציון. זהו ירמי סידי שיזרוק את הזריקה הזו מול הרשקוביץ. הכדור הזה בסופו של דבר הולך פנימה, כמעט והרשקוביץ מצליח להציל, אבל סידי מצליח להכניע אותו בסופו של דבר. והתוצאה היא 27-15. בינתיים יש לנו עדכון מהמשחק בין הרצליה למכבי ראשון לציון. התוצאה היא 10-3 להרצליה. בהחלט תוצאה די מפתיעה. בינתיים אנחנו ממשיכים כאן עם טסקוביץ' שנעצר שוב על ידי שיינתן. טסקוביץ' הולך לבד ועוד עצירה, שי נתן פשוט מתסכל אותו היום במחצית השנייה, מקבל את הקרדיט בהגנה ומחזיר למאמן שלו עידן מימון על הקרדיט. טסקוביץ' והפעם הוא כבר לא מצליח לעצור אותו כמו שצריך והוא מקבל עונש של שתי דקות. עשר דקות לסיום המשחק. פער עומד על 12 שערים לזכותה של הפועל ראשון לציון. טסקוביץ', עוד הצלה של מושיקו אלימלך. שוערים של הפועל ראשון ביום ענק, ענק. גררה מנסה למסור לבוגרניץ, לא מצליח, הפועל ראשון טוענת לעבירה, שופטים אומרים שאין, ויינפלד לא מצליח להכניע את מושיקו, הכדור נשאר של רחובות. ויינפלד עכשיו מצליח להכניע את מושיקו אלימלך, 27-16 להפועל ראשון. ועכשיו זהו רנאטו. עובר לגיא כהן, מחזיר לרנאטו. שקלים לכהן. שוב רנאטו. מושיקו.
גררה. ועוד עבירה של רחובות. רנאטו זורק על שאולי, מצליח לעצור את הזריקה הזאת. 7.5 דקות לסיום, הכדור של רחובות. מרווליאביץ', לוינפלד. מרווליאביץ', זורק, ועוד הצלה של מושיקו אלימלך. מנסה שוב להפתיע את ההגנה של רחובות, ועם זריקה מכל המגרש בפעם השנייה היום. קרוב, קרוב, אבל לא מספיק. כדור הלך החוצה, ועכשיו זו התקפה של רחובות. על בן סעדון שניסה ללכת לבד שם ולמצוא את השאר. עכשיו ויינפלד, אסף פאר מכניע את מושיקו אלימלך. 27-17 לפועל ראשון. ווגריניץ מסירה מאחורי הגב לגיא כהן, לבד לגמרי, מכניע את שאולי ומעלה את הפועל ראשון לציון ל-28 שערים. הפער עומד על 11 שערים לזכותה של הפועל ראשון לציון, שקצת הורידה את הרגל מהדוושה בדקות האחרונות, אבל עכשיו היא מראה שהיא עדיין לא סיימה לשחק כאן, היא עדיין ממשיכה לכבוש. שוב ניסיון של מרווליאביץ', זה הולך פנימה, 28-18. ווגריניץ', עוד מסירה גדולה של ווגריניץ', שי נתן לא מצליח להכניע את שאולי, ועכשיו רחובות יצא להתקפה. זהו יואב למברוזו, נעצר בעבירה. חמש דקות לסיום המשחק הזה. ויינפלד מחפש את פאר. שי נתן, שוב, מי אם לא הוא, עם עבודת הגנה נהדרת היום. פשוט נמצא בכל מקום. שוב פאר, ושוב נתן, משחק מאוד אגרסיבי, עוצר אותו. נפגע כאן במהלך הזה. שי נתן קיבל עונש של שתי דקות. ויינפלד לא מצליח להכניע את מושיקו אלימלך. סידי לווגריניץ, עוד מסירה לא מדויקת של ווגריניץ, איבוד כדור של הפועל ראשון. רחובות תנסה לצאת מהר להתקפה. מצירה של סשה, הכדור נשאר של רחובות. דרשקו מרווליאביץ', זורק מ-9 מטר ומכניע את מושיקו. 28-19 לראשון. 3.5 דקות לסיום המשחק הזה, ורחובות עדיין לא מצליחה לצמק את הפער
שכזכור במחצית עמד על 8 שערים, מהלך המחצית רק הלך וגדל ל-12. עכשיו זהו גיא כהן, שלא מצליח להכניע את השוער של רחובות, והיא בינתיים מאבד את הכדור בצד השני. פסק זמן שלוקח עידן מימון. עכשיו סידי, בר בחזרה לסידי, שקלים, בוגרניץ' נעצר בעבירה. וסידי פורץ ומצליח לכבוש 29-19 לפועל ראשון. רחובות מנסה לצאת להתקפה מהירה, אבל ראשון חוזרת מהר להגנה ולא נותנת לה להפקיע במתפרצת הזו. ועוד איבוד כדור של רחובות, אלימלך מוציא את הכדור קדימה. עכשיו רנטו סידי זורג מתשע מטר, מחטיא את המסגרת. רחובות יוצאת מהר להתקפה, למברוזו נעצר אצל מושיקו אלימלך. חושב שלמושיקו אלימלך יש יותר הצלות מאשר ספיגות, פשוט נתון מדהים. ועוד שער של רותם בר, 30-19 לפועל ראשון לציון. בינתיים יש לנו כאן דיווח מהמשחק של אסה על נס ציונה. היא מוליכה כאן בעצם 13-12. וכזכור, המנצחת במשחק הזה תפגוש את המנצחת בין אסה לנס ציונה. בינתיים עדיין צמוד שם. דקה לסיום המשחק. התקפה של רחובות, ויינפלד, נעצר בעבירה. ושער של רחובות, 30-20 לראשון לציון. התקפה האחרונה במשחק של הפועל ראשון לציון. רותם בר מוצא את סידי, סידי איבוד של ראשון לציון. למברוזו יוצא עם ההתקפה המתפרצת הזאת ומכניע את מושיקו אלימלך. 30-21 לפועל ראשון לציון. ו10 שניות לסיום, המשחק הזה נגמר. פועל ראשון לציון
מנצחת את עירוני רחובות, 30-21, ועולה לחצי גמר גביע המדינה. ידענו שהפועל ראשון לציון הפייבוריטית כאן, והיא בהחלט הראתה את זה עם ניצחון משכנע בפער של 9 שערים על רחובות. והיא גם כאמור עולה לחצי הגמר ותחכה למנצחת במשחק בין אסה תל אביב לנס ציונה. תודה לכל מי שצפה בשידור הזה. אנחנו מאוד נהננו מהמשחק. ואנחנו נתראה במשחק הבא.